הוד השרון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מיני דבנתיו, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל אני שמח לראות פה שוב את אותם הפנים וגם הבחורים וגם הבחורות שבאו לפה, השתבח שמו לעד, אותם האנשים מהשיעור שהיה, אין דבר שמשמח אותי הרבה כמו זה כמובן. והשתבח שמו לעד שבעזרת השם כל הדברי תורה שאומר אותם עכשיו יהיה להצלחה ולשמירה של כל חיילי צה"ל וכוחות הביטחון ולהחזרת כל החטופים ולרפואה שלמה של כל חולי עמו ישראל ולרפואה שלמה של אנה אביה בתינה מרים השם ישמרה ויחיה ולהבדיל עילוי נשמת ישורון בן שרה זכרון לברכה ורועית בן אילנה זכרון לברכה וכל הצילום והעריכה שיש לכם פה היום זה יהיה לעילוי נשמתם של יוסף בן זרה זכרון לברכה וחביבה בת פנינה זכרון לברכה. רוח השם תניחה בגן עדן, וגם השיעור הזה יהיה להקדשה להבדיל לפי הבדלות לרפואה ציפי בת מזל ולהבדיל לעילוי נשמת שלמה בן שמחה וישראל בן ריקה זכרון לברכה ולחנה בת חנה בת ציפי. רוח השם תניחה בגן עדן הם וכל בני ישראל השרובים עמם בכלל, בעזרת השם. קהל קדוש, השיעור הזה היום שהכנתי אותו הוא שיעור ש... איך אני אגיד לכם את זה בשפה שאנחנו נדבר אותה ונבין אותה גם במהלך השיעור? אני אגיד לכם את זה בשני מילים. רוב השיעורים שאני מדבר אותם ומכין אותם זה שיעורים שהם בראש ובראשונה קדושים ומלאים בדברי תורה, מהגמרות, מהזוהר הקדוש, מהמקרא ומהתורה ועוד הרבה, כמובן שמכמה מדרשים. אבל השיעור שלנו היום רובו ככולו, אני אגיד לכם את האמת, זה שיעור שהוא מהחיים. זה שיעור שהוא מהחיים לחיים שלנו, וזה שיעור שמי שמבוגר פה אז זה בשבילו, במיוחד מי שהוא צעיר פה זה בשבילו גם, אם לא אפילו הכי בשביל הצעירים פה. כי אני אגיד לכם למה, ואני שמח שיש פה, כמו כל פעם שאני בא לפה, רוב הקהל פה הוא קהל צעיר, שהחיים שלו עוד לא התגבשו בדעה אחת, שהוא עדיין, הוא בונה את עצמו ואת האופי שלו, והוא נהיה בן אדם שהוא בוגר ומבוגר, והוא מגבש דעה לעצמו ולא חי על פי אחרים, למרות שגם על זה אני אדבר היום. אבל אני אגיד לכם משהו, בתוך המציאות הקשה הזאת של היום, שגם שהגעתי היום, אז אני שמעתי שאחד החיילים שלנו נפל בעזה, גם עוד איזה מישהו בן 20, שאני שואל את עצמי, וזה לא נתפס לי באופן אישי, סליחה שאני ככה אומר לכם את זה, איך אתמול אותו בן אדם כמונו ישב ועשה את הקידוש, אם זה עם החיילים, אם זה עם המשפחה שלו, אולי הוא התפלל גם אתמול, אולי הוא ישב ואכל והכל היה בסדר איתו, והיום הוא כבר איננו, היום הוא כבר לא פה. עכשיו זה חייל שיש לו אמא בבית, זה חייל שיש לו אבא בבית ומשפחה ואחים, וכמוהם יש מאות כבר מתחילת המלחמה, מאות. לא, אנחנו לא מדברים עכשיו על קצת אנשים או משהו כזה, ואני שומע היום, סליחה שאני אומר את זה, איך יש הרבה אנשים שמתעסקים בכל מיני, סליחה שאני אומר את זה עוד פעם, אולי אנשים גם לא יסכימו איתי, מי הכריז על בימים כאלה, קשים מאוד לעם ישראל, מי הכריז על המיניות שלו כזאת או אחרת, וכולם מתעסקים בזה, וכולם רק על זה, ומי פגע באושיית רשת הזאת או ההיא, או מי אמר איזה משהו לא בסדר לאיזה מישהו, ואני אומר לכם איזה משהו עכשיו, אתם לא יודעים, יש עשרות אלפים של אנשים שלא חיים בבית שלהם שנה וחודשיים. בצפון לקחו להם את הבית. זה אנשים שאין להם בית עכשיו. זה אנשים שהבית שלהם נשרף, זה אנשים שהבית שלהם נחבל, זה אנשים שהבית שלהם עתיד להישרף, זה אנשים שאין להם כלום. ואני שואל את עצמי עכשיו במצב הזה, בכל המצב הזה, זה במה שאנחנו מתעסקים העם שלנו? במי עשה ובמי זה, זה לא עם ישראל. עם ישראל בימים כאלה צריך להיות מאוחד ומסוגר בתפילות שלו,
למען החיילים שלנו, למען כוחות הביטחון, למען הכל, שהכל יהיה ביחד, וביחד בעזרת השם אנחנו ננצח. קהל קדוש, אני רוצה להתחיל בשאלה בשיעור שאחד האנשים המיוחדים שהכרתי אותם בשנתיים האחרונות הראה לי את החידוש הזה, וזה אחד החידושים אולי הכי גדולים אי פעם שאני ראיתי אותם, בעזרת השם יהיה עוד כאלה חידושים. אני רוצה לשאול את הקהל פה שאלה, האם יש כוח יותר גדול בעולם, כמובן מלבד הקדוש ברוך הוא, כוח שהוא יותר גדול מיצר הרע? יש כוח בעולם שיכול להפיל את האדם? יש כוח ש... בוא ננסח את השאלה עוד פעם. יש כוח שיכול להפיל את האדם למקומות לא טובים יותר גרוע מיצר הרע? יש כזה דבר? אה? הוא עצמו. הוא עצמו? הוא עצמו זה היצר שלו. הוא עצמו, בדיוק, זה היצר שלו. זה היצר הרע שלו. איזה כוח בעולם יכול להפיל את הבן אדם יותר מהיצר הרע? הרבה יותר. יפה מאוד, יש פה מישהו שכבר ענה כבר את התשובה. התשובה זה בדיוק מה שאמר אותה מסי. אומר רבי נחמן מברסלב בשיחות הרן, פרק פי. בני אדם, יש להם כוח למנוע ולהסיט את האדם לדחוקו מעבודת הבורא ומצדיקי האמת יותר מהיצר הרע. כי היצר הרע אין לו יכולת כוח רק לפי כוחו. אין ליצר הרע כוח חוץ מאשר הכוח של היצר הרע. אין לו יותר מזה. כי בחינת היצר הרע הוא מאיזה העולם שהוא. אבל האדם הוא כולל את כל העולמות כולם. תדע לך. מה שאדם יכול לעשות, מה שחבר שלך יכול לעשות לך, מה שחברה שלך יכולה לעשות לך, זה יותר גדול מיצר הרע של האדם עצמו. ואומר רבי נחמן, ודע, אם היה אדם לבדו, לבד, ולא היו אצלו בני האדם אחרים למונו, אף על פי שהיה עושה עבירות, והיה לו בלבולים, והיה עושה דברים שהם קשים, היה חוזר מהם בתשובה. בוודאי, הוא אומר כאן, בוודאי המתה את עצמו לדרך האמת, כי סוף סוף היה מתה תמיד לדרך האמת, אבל ברגע שהוא נמצא עם אנשים לא טובים, שהם עוברי עבירה, רחמנא ליצלן, מפילים אותו לשאול תחתית ולבאר שחת. תדעו לכם, כל הטעויות הכי הכי גדולות של הבני אדם שהם עושים אותם, זה שחת ושלום, הם מתחברים לבני אדם לא טובים. כל הדברים הכי קשים של האדם שהוא יכול ליפול בהם, זה עם החברה הזאת הרעה שהוא נמצא בה. תדעו לכם, שגם אם אתה בן אדם צדיק, גם אם את אחותי היקרה צדיקה, ואת יושבת עם חבורה של בנות לא צדיקות בלשון המעטה, את תהיה בדיוק כמוהם. מפגש 1, 2, 3, 4, 5, בום, נפלת. אם אתה יושב עם בחורים, שהבחורים האלה, חז ושלום, הם נרקומנים, ואתה לא כזה, ואף פעם לא נגעת, ואף פעם לא היית, ואף פעם לא ניסית, אם אתה תשב איתם, אתה תנסה, ואתה תיפול, ואתה תיפול חזק. אם את יושבת עם כל מיני, חס ושלום, אני מאמין שאין כאלה, אבל עם כאלה שהן אמיצות ומנסות כל מיני דברים, ונופלות למקומות שהם חשוכים, תדעי לך, ביום מן הימים, חס ושלום, כותב את זה רבי נחמן מברסלב, גם את תהיי כזאת. כי אם בן אדם רוצה את השם יתברך, אם אתה רוצה את הדבר הזה שנקרא הקדוש ברוך הוא, אשרי האיש אשר לא הלך, הוא בדרך התאים לא עמד, ובמושב לצים לא, כי אם בתורת אדוני חפצו. אם אתה רוצה את הקדוש ברוך הוא, אסור לך לשבת במקומות שמושכים אותך ליצר הרע. מה, אבל הרב, אני אשב לבד? מה, אני אשב במדבר? אומר הרמב״ם, כן. כן. למה? כי אם אתה חס ושלום טיפול למקום הזה של חברה רעה, אתה טיפול. תראו, ההקדמה הזאת של השיעור שלי הייתה נורא חשובה. אף על פי שזה לא הנושא של השיעור. אבל הייתי חייב לתת לכם את ההקדמה הזאת.
כי שבן אדם מתחבר לאנשים, הוא גם נקשר אליהם. שחבר פוגש איזה חבר, ויש ביניהם איזה קליק, ויש ביניהם איזה משהו שהוא מסוים של, הם מדברים על אותם דברים, יש ביניהם אהבה, הכל בסדר, יש איזה קליק, הוא נקשר איתו. הוא נהיה חבר שלו. הם מדברים על אותם דברים, יש איזה שיח, אז נהיה סבבה. אותו דבר גם החברה. הם מדברים על אותם דברים, כיף להם ביחד, הם, יש להם איזה נושא שיחה, מדברים על בוטוקס, שמוטוקס, כל הדברים האלה. כן, אני יודע שזה הולך היום. אז זה משהו שהולך וזה סבבה. אז יש קשר. ושיש קשר, רבותיי, זה השיעור שלנו. ושיש קשר, נוצר אמון. שיש קשר בין אנשים, מתחיל גם להיות אמון ביניהם. ככה בונים אמון. ביצירת קשר. ותדעו לכם, שכל הטעויות הכי גדולות של הבני אדם מתחילות, שהם נותנים אמון במי שלא צריך לתת לו. בעזרת השם, בסוף השיעור, אתם תבינו במי צריך לתת אמון, אני אשתדל. בכל מה שאני ניסיתי ולמדתי והכנתי מהשיעור הזה, אתם תבינו מי האנשים האלה שאתם צריכים להאמין בהם, ומי האנשים שצריך הכי הרבה מה? להתרחק מהם. בעזרת השם. ואני אומר לכם פה, תפסיקו לתת אמון לאנשים שלא רואים. לא כל אחד צריך לדעת מה עובר עליך. לא כל אחד צריך לדעת מה קרה לך היום. אתה לא צריך לבוא ולשפוך את זה לפני מישהו. כי ברוב הפעמים, כמעט בכולם, זה נגמר גם לא טוב. בדיוק, מה שדניאל אמר. בסוף זה משתמש בזה נגדך. ואומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, הושיע אדוני, כי גמר חסיד, כי פסו אמונים בבני אדם. ריבונו של עולם, אני מתחנן אליך, תושיע אותי. למה? כי נגמר לי האמון בבני אדם. הוא אומר, שב ידבר איש את רעהו. יש אנשים אני מדבר איתם, הוא מדבר איתי סתם. הוא מדבר איתי אחד בפה, אחד בלב. היא אומרת לי, אני חברה שלך. אני איתך, אל תדאגי. אומרת לי את זה בוואטסאפ ומצלמת את זה צילום מסך ושולחת לחברה אחרת. תראי, תראי מה, תראי, תראי ותראי ותסתכלי ו... וככה נשבר אמון. אני אומר לכם את זה למישהו שגם אמרתי את זה פה, מישהו עכשיו, הוא שאל אותי את זה שאלה פה בחוץ, לא קשורה לשיעור. אמרתי לו, תעשה את מה שאתה עושה. תעשה את מה שאתה עושה, אבל לא בוואטסאפ ולא בטלפון ולא בשום מקום. פנים מול פנים. כי היום, רבותיי, אני אומר לכם את זה, לא ממקור אחרון, ממקור ראשון. היום הכל מוקלט, היום הכל מתועד. אתה לא יכול להתחבא משום דבר. אתה חושב שעשית משהו ברחוב? אז זה ברחוב. זה לא. הכל גם מתועד ברחוב. בקניון. אנשים היום חד ושלום רבים מכות. ישר מישהו מוציא את הטלפון, במקום להפריד הוא מצלם הסתום הזה. כולם, אתה רואה אנשים מתווכחים, במקום שתפריד, מה אתה רוצה, אתה מוציא טלפון. זה נהיה אדום משוגע. אומר רבנו הקדוש, רבי נחמן מברסלב, שכל הצרות של האדם מתחילות שהם שופכים שיחתם לפני בשר ודם. הלכת ושפכת שיח בפני מישהו, דע לך, פה התחילה הצרה שלך. פה אתה בבעיה. בדיוק, עושים העבר, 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 ואז אתה רואה, הוא עבר הרבה פעמים, פעמים רבות, וזה לשנים רבות. לא. לא לשפוך שיח בפני בשר ודם. אני יודע שבצורה שפתחתי את השיעור הזה, זה השיעור הזה בעזרת השם רק ילך והתקדם לדברים שהוא קצת אולי האוזן לא תאהב כל כך לשמוע אותה. אבל זה לא אני אומר את זה, זה התורה שלנו אומרת את זה. ואני אומר לכם את מה שרבותינו אומרים. את הפצעים שלך ואת החבלות שלך, רק הקדוש ברוך הוא יכול לרפא. תלך אליו, תפקה לקדוש ברוך הוא, שהוא רופא כל בשר ומפליא לעשות. זה השם יתברך. הוא אף פעם לא ילשין עליך, הוא אף פעם לא יפתח עליך, הוא אף פעם לא יבגוד בך, להפך, הוא יפתח לך את עוצרו הטוב. רק תלך אליו ותפקה לו, לשם יתברך, לא לבשר ודם, לקדוש ברוך הוא. אני רוצה לתת לכם עכשיו דוגמה מהגמרא.
תדעו לכם שדוד המלך כתב את ספר תהילים, הוא לא כתב את זה כי היה לו משעמם. הוא כתב את זה כי זה הסיפור חיים שלו. דוד המלך זה לא היה בן אדם שהוא רגיל. דוד המלך הוא היה אחד ש... ככה לפי הסוד היו בו כלולות בו ואיתו, ככה זה לפי... הוא בלשון המדרש, הוא ידע מה הולך לעבור על כל אחד מאיתנו. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, כל משבריך וגליך עליי עברו. אני יודע מה הולך לעבור כל יהודי. הוא כתב ספר שכל מי שיפתח אותו ב-150 המזמורים שיש שם, ימצא את עצמו. לא, לא, אנחנו לא מתעסקים בזה. זה לא, אסור לעשות את זה. באמת? כן. בטח שלא. עזוב אותך, אסור לעשות את זה. גם על זה אני אדבר בשיעור. אסור לעשות את זה. נגיד לכם משהו שכתוב בגמרא, שתדעו לכם את זה, שדוד המלך שהוא כתב את הדברים האלה, הוא כתב את זה מהניסיון חיים שלו. הוא כתב את זה על כל הדברים שעברו עליו, ועברו עליו דברים ממש לא פשוטים. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף קוף עמוד ב', אמר רבי יוחנן, דואג ואחיתופל לא ראו זה את זה. דואג ואחיתופל זה שני אנשים, דואג ואחיתופל זה שתי שמות של שתי אנשים ששניהם חיו בשנים אחרות של דוד המלך. אומרת הגמרא, שניהם מתו בגיל צעיר. דואג בימי שאול שהיה עוד דוד נער צעיר, ואחיתופל בימי דוד שהיה קרוב לסוף ימיו. מי הם היו? אמר רבי יוחנן, דואג ואחיתופל לא חצו ימיהם, שמתו לפני שהגיעו לגיל 35. שמעתם? מחצית ימי שנותנו בהם 70 שנה. אומרת הגמרא, ככה אומרת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. מה זאת אומרת? רגע. תדעו לכם, דוד המלך ספג מהרבה אנשים רע. אבל הרע הזה שהוא ספג, זה מה שהביא אותו להיות הבן אדם שהוא היום. שהוא הזיה, כמובן. זה מה שהביא אותו להיות הבן אדם שקוראים לו דוד המלך. חזק ואיתן, ועברו עליו הרבה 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 דברים קשים על דוד המלך. ואומרת הגמרא, שבתחילה קרא דוד המלך לאחיתופל רבו. הרב שלי, מי זה? אחיתופל אמר להם. לבסוף קרא לו חברו, לבסוף קרא לו תלמידו. שנאמר, ואתה אנוש כערכי, אלופי ומיודעי, כל מה שלמדתי בחיים זה ממך. אמר דוד המלך לאחיתופל. תראו, אני לא אעלה אתכם יותר, כי הגמרא פה היא קצת יותר ארוכה מזה. אבל דוד המלך היה בטוח שהאנשים הכי קרובים אליו בעולם, אנשים שהוא נתן בהם אמון, שהוא אמר עליהם, גם איש שלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, הגדיל עליי עקב. מה זה איש שלומי? האיש שעשיתי לו שלום. האיש היה לצידי. האיש היה מספר 2 שלי. האיש הכי נאמן. מה הוא עשה? הגדיל עליי עקב, דרך עליי. זה מרגול אומרת, זה לא אנחנו, זה מרגול אומרת את זה. ועל זה אמר דוד המלך, שב ידבר איש את רעהו, שפת חלקות בלב ולב ידברו. הבן אדם שהכי קרוב אליך, חס ושלום, זה הבן אדם הראשון שיבגוד בך. לא כולם כאלה, שלא תבין אותי לא נכון. אבל האנשים הקרובים, אלה הם האנשים חס ושלום, שהם יפילו אותך. וזה מה ש... זה מה שהוא מלמד אותנו פה, דוד המלך. היו אנשים שאתה בעצמך הוצאת אותם מהשאול, מהתחתית. נתת להם כסף. הרמת אותם שהיה להם קשה, שלא היה להם כלום. שלא היה להם אוכל בבית אפילו. אין בנפש, אין בגוף. מה הם עשו בך? מה הם עשו לך? בגדו בך. תדעו לכם, שאני מכיר באופן אישי, הרבה הרבה אנשים שהצילו לא מעט אנשים, שנתנו להם, שהכילו אותם,
שהיו איתם במצבים הכי קשים. תדעו לכם שאוכל וכסף זה כלום לעומת אוזן קשבת. אוכל וכסף שאתה מקבל מבן אדם זה כלום לעומת שיש לך אוזן קשבת אליו. כשאתה יושב עם בן אדם ואתה מקשיב לו, תשאל אותו מה אתה מעדיף, שאני אתן לך עכשיו טוס טעים או קצת כסף, או שאני אקשיב לך, הוא אגיד לך, שאני אקשיב, שיהיה מי שיקשיב לי. כי יש הרבה אנשים שאין מי שיקשיב להם. אין הרבה אנשים ש... אני אומר לכם שהדור הזה זה דור שבאמת, באמת, אני לא יודע אם זה לא הדור של העקביתא דמשיחא שמה שדיברה הגמרא, אני לא יודע לאיזה דור אני מצפה עוד. אני לא יודע, כי זה דור שאתה רואה אותו, יש בו הרבה התחזקויות, אבל יש בו גם הרבה נפילות. דור נפלה. דור שקשה מאוד. דור שהוא לא פשוט. אבל בסוף השיעור הזה אתם תבינו באמת מה יכול לבוא ולהחזיק אותנו. נגיד לכם משהו. הגיע לאיזה מעשה לפני כמה חודשים ולא סיפרתי עליו כלום עדיין, וגם לא דיברתי עליו שום דבר. ואני אומר לכם שאחרי המעשה הזה אני כבר לא יודע, אני כבר לא יודע לאן עוד אפשר לרדת ולאן עוד אפשר ללכת. באמת אני אגיד לכם. היה זוג אחד נשוי, שלושה ילדים, שאני אומר לכם, זוגיות מופלאה, מופלאה הייתה ביניהם. אני גם לא שופט אף אחד. אני לא שופט אף אחד, אני לא חד ושלום לא אומר מה כן, מה היה לא נכון, מה כן לא נכון. אני רק יודע דבר אחד, שהיום צריך להיזהר מהכל ומכולם. היום צריך להיזהר ולכבד, כבדרו וחשדרו את כולם אחרי המעשה הזה. כי עכשיו שאתה, ואני אומר לכם עוד פעם, זה לא פשוט לשמוע כזה דבר גם, כי אתה לא יודע כבר מה לחשוב אחרי זה. ואני מדבר איתכם על אנשים טובים, לא אנשים שחד ושלום שרחו, לא אנשים שמשבעו משפחות לא טובות, ילדים טובים, משפחה טובה, זוג עם שלושה ילדים, זוגיות מופלאה. האח של הבעל עשה תאונת דרכים קשה ואין לו אמא שתטפל בו, אין לו שום דבר. האח הזה גם לא היה נשוי, אז האח הזה מהטוב לב שלו, מהרחמנות שלו, הכניס אותו אליו הביתה, והוא טיפל בו, והוא עשה בשבילו, והוא היה איתו, והוא הכיל אותו, והוא עשה בשבילו הכל. 11 חודשים הוא טיפל בו בבית שלו, ייחד לו חדר, נתן לו הכל, מהכל, בכל, מכל כל. לא עובר תקופה, לא עובר כמה זמן. אני אומר לכם, לא על אף אחד מעם ישראל הדבר הזה. אשתו אומרת לו שהיא רוצה להתגרש. אומר לו, אבל מה עשיתי? אבל מה קרה? לא, אני רוצה להתגרש, אני לא מעוניינת, אני לא זה, אני לא פה, אני לא שם, אני... תגידי לי, אבל מה קרה? אבל מה עשיתי לך? למה צריך פתאום להתגרש? אנחנו לא מתווכחים, אנחנו לא רבים. יש לך הכל, יש לך בגדים, יש לך את המתנות הכי יפות. מה, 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 מה החסרתי ממך? מה עשיתי בשבילך? אני אומר לכם שכואב מאוד לשמוע את זה. היא הלכה עם אח שלו. אני אומר לכם את זה, זה בן אדם שהיה לפני התאבדות. הבן אדם הזה היה לפני התאבדות, ממש ככה. זה דברים שאני אומר לכם, מחרידים, מחרידים, מחרידים. איך אפשר לעבוד בכלל ניסיון כזה? והוא אומר, לי אישית הוא לא סיפר את זה, אבל אני... בוא נגיד שאני לא רוצה לא לבוא ולא לרמוז, אבל אני מכיר את הבן אדם שהוא סיפר לו את זה. לא חסר כלום, הוא לא יחסיר ממנה שום דבר, להפך היא אמרה לו שהוא בעל טוב, ושהיא רוצה קצת החופש שלה וזה, והיא גילתה שאחרי שאח שלו, אם זה לא איש שלו מי, אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, נתתי לו לאכול, חסר עליי הביתה. מה הוא עשה? דרך עליי, הגדיל עליי הכאב.
איך החיים של הבן אדם הזה אחרי זה ייראו? לאן עוד אפשר לרדת? לאן עוד אפשר עוד להידרדר? תדעו לכם, הנה אני אומר לכם את זה פה. בנות צדיקות ובנים צדיקים, תקשיבו לי. מידת הנאמנות אצל הבן אדם זה אחת המידות הכי הכי חשובות מהכל. כשנכנסתי לפה היום אני שמעתי ככה תוך כדי שאני מסדר לי את הספר ואת הזה. וואי איזה חתיכו, וואי איזה חתיכו, וואי איזה חתיכו, וואי איזה חתיכו. אני אומר לכם, אל תסתכלו על היופי. אל תסתכלו על המראה ואל תסתכלו על הכסף. תסתכלו על המידות של הבן אדם. תסתכלו איך הוא נראה, זה חשוב. תראו איך הוא מתנהג, אבל זה הרבה יותר חשוב. כי אם הוא לא נאמן לך, אם היא לא נאמנה לך, אם אין את הדבר הבסיסי, בסיסי, סליחה שאני אומר לכם את זה, יש בעלי חיים, כמו היונה למשל, היונה בחיים לא תפגוד ביון שלה, זה טבוע אצלה בגנים. בגלל זה הקדוש ברוך הוא קורא לנו יונתי בחגבי הסלע. בסתר המדרגה, למה הקדוש ברוך הוא קורא לנו אחותי יונתי תמתי? למה יונה? יונה לא בוגדת. יונה לא מתפלק לה עם איזה יון, אין דבר כזה. ואם אצל בעלי חיים ככה, שאין להם דעת, אולי יש להם בינה, אולי גם בינה אין להם, חוכמה יש לחיות. אבל דעת ובינה יש רק לבני אדם. אתה יודע מה מותר, אתה יודע מה אסור. לא לחיות חס ושלום כמו בהמות. האריה יכול ללכת עם עשר, עם עשר מהזה שלו, הלוויות. אבל בן אדם לא. ואני אומר לכם את זה פה היום לכל הגברים, אמרתי את זה גם פה בפעם שעברה. אל תעשה לאף בת ישראל אף פעם שום דבר מה שלא היית רוצה שיעשו לאחת האחיות שלך. או יותר גרוע, אתה תתבגר עוד קצת לאחת הבנות שלך. אף פעם אל תעשו את זה. אף פעם אל תבואו ותיתנו לבת ישראל איזו הרגשה שהיא בשבילך כל העולם, היא בשבילך הכל, ואתה בסוף. אני אומר לכם, גם עכשיו, הדוגמה שאני אתן לכם אותה, יכול להיות שעוד פעם חלק מהאנשים גם לא יסכימו איתי, אבל זה לא אני אומר את זה. זה התורה כותבת את זה. שיש אנשים שלא משנה מה איתם ומי הם, אתה חייב לחתוך מהם, כדי שלך יהיה חיים יותר טובים. גם אם זה קשה. אומרת התורה, ויאמר אברהם אלות, אל נא תהיה מריבה ביני וביניך. אומר אברהם לבן דוד שלו ללוט, שמע, אני לא רוצה להריב איתך. שמע, אני לא רוצה שיהיה בינינו מריבה. לא ביני ולא בין רואי ובין רואיך. כי אנשים אחים אנחנו. אנחנו ביחד. כל הארץ היא לפניך. ייפרדנה מעליי. אתם יודעים מה הוא גילה אברהם אבינו? שהשותף שלו, לא את הבן דוד שלו, הוא לא אשם. הרועה צאן שלו אוכלים במקום אחר. אוכלים במקום של גזל. הרי מה היה פעם איזה מקצועות? רועה צאן, פחח, בנאי, זה מה שהיה פעם. אז אברהם אבינו היה לו צאן, וגם ללוט היה צאן, ומה הוא גילה? שהרועה צאן של לוט, הם אוכלים במקומות שזה לא העשב שלהם, זה לא המקום שלהם. אברהם אבינו לחשוב פעמיים בכלל. אמר לו, תשמע, תראה איך גדלת. תראה כמה כסף יש לך. תסתכל. לבני לבנך אין מקום יותר היום, נכון? ייפרדנה מעלי, לך. אם אתה תיקח ימינה, אני אקח שמאלה. אם אתה תיקח שמאלה, אני אקח ימינה. העיקר שתלך. למה? אני על ידך לא יכול להיות. תשמע, אבל זה לא אני. אין, זה לא אני. הרועה צאן שלי שמו מחסומים לכל הבהמות. למה שלך לא? אני לא יכול להיות איתך ככה. דעו לכם שעם כל הכרת הטוב שהייתה לו, לאברהם אבינו עם לוט, אמר לו לך, ביי, לא יכול להיות איתך.
ואומר רשי הקדוש שכל מה שהיה ללוט אי פעם, כל הכסף שהוא אסף זה בגלל שהוא מה? היה קרוב לאברהם אבינו. הכל בגלל אברהם. לפעמים עם כל הכרת הטוב שיש לך, אתה צריך גם חד ושלום. למי שעושה לך רע כמובן, מי שעושה לך טוב, לא. מי שעושה לך רע והוא שותף, תיפרד. תדעו לכם שכמו שהגמרא והתורה נתנה דוגמאות בין שותפים, גם בין אחים הם נתנו דוגמאות. נכון, אבל אחים זה קשר דם, נכון. אבל אם הקרבה שלכם ביחד עושה ומולידה דברים לא טובים, כמו שהתורה אמרה, עדיף שיהיה רחוק, אבל בשלום. שלום, שלום לרחוק ולקרוב. קודם כל, היא צריך לתפוס מרחק, תתפוס גם מרחק. לא קורה שום דבר. אם תהיו ביחד ויקרה, עדיף שלא. לא לחתוך. תגידו, בשיעור אברהם אמר שצריך לחתוך. לא לחתוך בבשר החי ובזלזול ובמריבה. לא. ביחד. אבל כל אחד לחול. כל אחד שיהיה לחוד. יעקב ועשיו למשל, שהם היו אחים בדם, שני תאומים, נראים אותו דבר. אבל הביחד שלהם לא עולה טוב. בגלל זה אומרת התורה שיעקב אמר לו, לעשיו, יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני אתנהל אל איתי לרגל המלאכה אשר לפניי, ולרגל הילדים עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. עשיו הלך לסעיר, יעקב אמר לו, תשמע, תתקדם, אני פה עם הילדים, ייקח לי זמן. יעקב לא הגיע אף פעם לסעיר. יעקב אף פעם לא הגיע למקום של עשיו. אבל הם אחים! נכון. אבל אם אני אהיה במקום עם בן אדם, שהבן אדם הזה יכול להפיל אותי, אני לא מגיע לשם. גם אם זה אחי. הכי רחוק! הכי רחוק שיש! אבל גם אם זה אחי, לא מגיע לשם. אתה יודע שיש במקום הזה שם, כמו שעשיו אמר, כמו שאומרת פה התורה, שעשיו היה בן אדם לא הכי טוב, היה עושה הרבה צרות לאנשים, היה עושה דברים נוראים. אבל יעקב זה אח שלי! אח שלי! לא מגיע. ואני אתנהל אל איתי, אני אל תדאג, אני אבוא אחריך, אל תדאג. אל אדוני סעירה. הוא אף פעם לא הגיע לשם, אומרת התורה. למרות שהוא אמר לאח שלו שהוא יבוא, הוא לא בא. דעו לכם שאני אומר לכם את זה בכאב גדול מאוד מאוד מאוד. מאוד מאוד גדול. אני מכיר עכשיו איזה מעשה שהיה, שניתנה לי הרשות לבוא ולספר אותו, כמובן מבלי להגזים יותר מדי, כי זה מעשה שהוא מוכר. בזמן הקורונה היה בן אדם אחד, היו הרבה כאלה, כן? אבל היה בן אדם אחד, שהקורונה עשתה לו במרכאות טוב, טוב לעסקים שלו. הוא גדל מאוד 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 בעסקים, מאוד. זה היה לא פה האמת, אבל זה היה יהודי יקר מארצות הברית, שהוא גדל מאוד מאוד בעסקים שלו. בזמן הקורונה שכולם אפלו, הוא עלה להפך. ואחרי איזה שנה ומשהו, הוא התחיל להעסיק את אח שלו. שלאח שלו לא היה מה לאכול בבית. לא היה לו אוכל, שתייה, שום דבר, כלום. אחרי איזה כמה זמן, אותו האח הגדול שהעסיק את האח הקטן, גם הוא חווה קצת איזה, בוא נגיד, התנחת הקלה בעסק, איזה ירידה קצת. סליחה שאני אומר לכם את זה. האח הקטן פתאום שכח את מה שהוא עשה בשבילו. אף פעם לא להיות כפויי טובה. בחיים לא. אף פעם לא. כנראה שהאח הגדול קצת הסתבך מבלי שהאח הקטן ידע. אני לא אומר שמות, אני לא אומר שום דבר, אני רוצה שתדעו את המהלך, ברוך השם, גם האנשים פה וגם האנשים בבית, שידעו לאיזה מהלך של חיים הם הולכים. חשוב שאנשים יבואו וידעו את זה, כי סליחה שאני אומר לכם את זה, יש רבנים, דרשנים שמספרים שתמיד הכל ורוד, ותראה ורוד, ויהיה בסדר, והכל יהיה טוב. לצערנו המציאות אומרת שזה לא נכון. ואנשים נפגעים ומתאכזבים בגלל הצורה הזאת שהכילו אותם.
שהכל בסדר והכל ורוד, ואתה תראה טוב, יהיה טוב והכל בסדר. צריך להיות תמיד מוכן לכל רגע שיבוא לך. דפקו לאח הקטן הזה, בדלת. FBI. FBI זה המשטרה הפדרלית של ארצות הברית. אמרו לו, תקשיב, אנחנו צריכים אותך לחקירה. למה, מה עשיתי? אנחנו צריכים אותך לחקירה. למה לא התקשרתם? הייתי בא, אנחנו רוצים שתבוא איתנו. לקחו אותו, ישיבו אותו בחדר החקירות, הראו מסמכים שהוא חתום עליהם, כי הוא היה הסגן של אח שלו. אמרו, תקשיב, אנחנו יודעים שאח שלך עושה קומבינות כבר על המדינה כמה שנים. אנחנו יודעים את זה. אנחנו רוצים שמישהו יצא עליו עד מדינה. אנחנו נפחית לך את העונש לחצי. תסכים? לא תסכים? תתקבל עונש בדיוק כמו שלו. לא, אני לא, לא, זה, זה. תנוי לחשוב, אין לחשוב. עכשיו אתה נותן לנו תשובה. נפחית לך את העונש כי יש לך עבירה. יותר מחצי אפילו. תחתום לנו. תחתום לנו. הוא עבד על המדינה בכל מיני. אני לא רוצה פשוט לבוא ו... הוא עקץ את המדינה. אסור לעקוץ את המדינה ואף מדינה. אבל בארצות הברית אסור לעקוץ אף פעם שום דבר. שעקצת שמה, עקצת עד הסוף, ודידע לך, שאתה תתפס, אתה אוכל אותה עד הסוף. אין קלון, אין מקטסים לך, אין פה תספורות כמו שעשו לנו פה בארץ. אין, אין, אין. שמה זה כל ה... אתה מקבל הכל. הכל. תחתום לנו, נוותר לך. לא עד הסוף, כי עשית עבירה. מה אתה אומר, דניאל, הוא חתם או לא? חתם? מה אתם אומרים, חתם או לא? על אח שלו? מה אתם אומרים? חתם. על אח שלו! מה נשאר, אני אומר? מה נשאר כבר בעולם הזה, אני שואל את עצמי. מה נשאר? על אדם שלי אני לא יכול לסמוך, אז על מי אני אסמוך? על מי? תדעו לכם, בחיים אתם צריכים לדעת כלל אחד. בחיים אתם צריכים לדעת כלל אחד. אתם רוצים שיהיה לכם חיים טובים, הפרד ומשול. מי שעושה לך חיים לא טובים, תזיז אותו מהחיים שלך. תפריד אותו. יהיה לך חיים טובים. למה? אתה תמשול בהם. אבל, אם אתה, חס ושלום, תמשיך לחיות כמו שאתה חי, בצורה שאתה חי, ואתה לא תזיז את האנשים האלה שעושים לך רע, תדע לך, ביום אחד אתה תיפול איתם ביחד בבור. אבל הרב, זה אנשים קרובים, תזיז. אבל הרב, אבל זה משהו שאני לא, אני לא בן אדם כזה. תהיה בן אדם כזה. תזיז אותם. כי אם לא תזיז אותם, אתה טיפול ואתה טיפול חזק. אתה טיפול כמו שלא חשבת אי פעם שאתה טיפול. תפריד ותמשול בחיים שלך. בחיים האמיתיים שלך שאתה בנית אותם לעצמך. אל תהיה מושפע מלחץ חברתי. אל תהיה מושפע מזה שתהיה לבד. כל רבותינו היו לבד. לא קרה להם כלום. כל האנשים הצדיקים שבדורות, אתה תראה אותם יושבים הרבה הרבה לבד. למה? כי רבי נחמן מברסלב אמר, יש דבר אחד בעולם שיכול להפיל אותי, יותר גרוע מהשטן עצמו, מהיצר הרע, זה החברה הרעה, זה האנשים הרעים סביבי. רק הם יכולים להפיל אותי ולעשות לי רע. יש להם כוח, שהוא כוח הכי גדול בעולם. לבני אדם. אבל משה רבנו בהתחלה לא היה לבד. עם מי הוא היה? הוא היה הבן של המלך, היה לו הרבה אנשים שהוא הגיע. כן, אבל עד שהוא נהיה משה, הוא נהיה לבדו. כולם התנכלו לו, כולם חיפשו אותו, כולם כינו בו. איך קוראים לך? גל. גל, אתה יודע שאני שאלתי את השאלה הזאת בעצמי, לפני איזה שבוע, את עצמי, כן? שעשיתי איזה שיעור על איזה נושא מסוים. אמרתי, בונה, התורה לא מדברת כמעט, התורה עצמה, עזוב את המדרשים, התורה לא מדברת על כל הנושא שמי שמשה רבנו נכנס לארמון, רק שהוא יוצא היא מדברת. באמצע, איפה היית באמצע? התורה לא דיברה על זה, איפה הוא היה ומה הוא עשה ומה היה שם בפנים. תודה לאיזה מסקנה הגעתי?
אם התורה מדברת על גדול הנביאים, משה רבנו, אחרי שהוא יצא מהארמון, זה אומר שזה אותו משה שנכנס לארמון, אותו בן אדם. הוא לא השתנה. כי אם הוא היה משתנה אפילו קצת, התורה לא הייתה מדברת עליו לעולם. אבל בגלל שהוא נשאר אותו בן אדם, הצדיק, הענב, הישר, האגון, שהקדוש ברוך הוא כותב עליו, כתבתי לי את זה פה, תכף, בכל ביתי נאמנו, משה רבנו, עליו כתוב שהוא נאמן, על משה רבנו. שהוא אף פעם לא עזב את המידה הזאת שנקראת נאמנות. בגלל זה כותב רבי שמעון בר יוחאי, אומר, אנחנו אומרים את זה בפתח אליהו, קום ראיה מאמנה. מה זה קום ראיה מאמנה? קום רואה נאמן. הזכרתי את זה במקודם, שגם אברהם אבינו, וגם לוט, וגם אהרון, וגם יוסף, וגם דוד המלך, כולם היו רועי צאן. אתה יודע מה הפלוס ברועי צאן? אתה לבד. איך תתבודד זה? אתה יודע למה צריך להתבודד? כשאני מתבודד אני מבין מה זה להיות לבד. באותו יום, סליחה שאני אומר את זה עכשיו, כן? אולי לא להוריד לאנשים פה את המורל, אבל ביום, חס ושלום, לעזרת השם, על גיל 120 פה לכולם, ביום המיטה, בן אדם נמצא לבד. לבד. לא יזכירו, חס ושלום, בלוויה, כמה לייקים היה לו, כמה עוקבים, כמה עוקבות, כמה אנשים, כמה מכוניות, כמה כסף, כמה בתי מלון, כמה קעקועים, לא יזכירו לו את זה. וכל זה הוא השקיע כל החיים. אתה יודע מה מזכירים לבן אדם? כמה תורה, מצוות ומעשים טובים הוא עשה. זה מה שמזכירים לבן אדם. איזה איש חסד הוא היה, כמה אנשים היו אוהבים אותו, כמה אנשים התחברו אליו, כמה אנשים עשה איתם רק טוב. אני אומר לכם שסליחה שאני ככה אומר את זה, בשנתיים, שלוש האחרונות, זה לא קורה בדרך כלל, אבל אני שמעתי שכמה אנשים שעזבו אותנו, אנשים דווקא סמכו שהם הלכו. אתה יודע למה? כי אנשים האלה עשו להם הרבה רע. האנשים האלה עשו להם רע. אני לא רוצה להגיד מאיפה ומה ומי ומו, כל אחד ייקח את זה לאן שהוא חושב. אבל אנשים עשו להם הרבה רע. וכמה אני צועק את זה? כמה צריך להיות אנשים טובים? לחשוב מה יקרה ביום של אחרית, ביום של הסוף. כי טוב אחרית דבר מראשיתו, אומר שלמה המלך. טוב הסוף של האדם יותר מההתחלה שלו. הסוף של החיים הרבה יותר גדול מהראשית של האדם. כי בסוף רואים ממה הלכת. בסוף רואים מה השארת, מה נתת. מה היית? זה מת. מה היית שנפטרת מן העולם? נגיד לכם גם עוד משהו, שתדעו לכם את זה, כי השיעור הזה גם יש לו מהות. אף אחד מאיתנו באמת לא אוהב פרדות. אתה נקשר לאנשים, אתה נקשר לחברים. אבל ידע לך, כל פעם שאני נמצא עם הבן אדם הזה, אתה נכנס איתו למרה שחורה, אתה נכנס לריבים מיותרים, אתה נכנס לפליטות פה מגעילות, בין גבר, בין אישה, תזיזו את האדם הזה מהחיים שלכם. אם כל רגע שאתה איתו זה רגע של מת, ואתה מרגיש לא טוב ואיכס, הוא לא ראוי להיות לידך, כי הוא עושה לך רע, הוא לא עושה לך טוב. וגדלנו ביחד, הרב, גדלנו שנים ביחד. אכלנו מאותה צלחת, אפילו חס ושלום, כן? בבני זוג. הרב, אני נקשרתי אליה, היא נקשרה אליי, נכון. בלב ובנפש. אבל באותו לב אתה באמת יודע שהיא לא טובה. שהיא אולי לא טובה בשבילך. ואולי הוא לא טוב בשבילך, כי הוא עשה לך הרבה דברים לא טובים. ועל זה אומר רבי שמעון בר יוחאי, קום ראיה מאמנה, קום, משה רבנו, קום, שנקרא רואה נאמן, והבען קדישין עמה, והאבות הקדושים יקומו איתך ביחד, כי הם היו אנשים הנאמנים באמת. הם היו אנשים שעשו לקדוש ברוך הוא הכי הרבה טוב בעולם. אתם יודעים למה? כי הם תמיד היו נאמנים אליו. הם אף פעם לא עזבו אותו. והשאלה ששאלת זאת הייתה שאלה במקום. ששואלים אותה,
הרבה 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 מאבותינו המפרשים. והרמב״ם כותב את זה על משה רבנו, שמשה רבנו הוא האדם המושלם ביותר בבריאה, והקדוש ברוך הוא נתן לו את המחמאה הכי טובה, בכל ביתי נאמנו. איפה שאני לא רואה את משה רבנו, מה הוא בשבילי? נאמן. אני יודע שמה שהוא עושה, הוא עושה בשבילי. אני יודע שהתורה שאני, שהבאתי לו אותה, היא חשובה לו. אני יודע שהוא אף פעם לא יעזוב אותי, אני יודע שאף פעם הוא לא יבגוד בי. בגלל זה משה רבנו נקרא איש האלוהים. למה? חציו אדם, חציו אלוקים. הוא היה אצל הקדוש ברוך הוא ברום המעלה. רמב״ם אומר, הבן אדם המושלם ביותר. קהל קדוש, בשיעור שלכם זה היה, ברעננה. יצא אליי איזה מישהי, בחורה צעירה, שאני אומר, בחורה צעירה זה בחורה צעירה לגילה, בת 20 ומשהו. רוצה להגיד לכם שזה אחת השיחות אולי בין הבודדות שמישהי הרגישה מספיק אומץ לבוא לרב, לדרשן, ולבוא ולשאול אותו את השאלה הזאת. אומר לכם שהייתה לי תשובה בשבילה, אבל העדפתי לא לתת לה אותה, כדי לא לשבור אותה עוד יותר. היא אמרה לי, הרב, תראה, אני התאהבתי בגבר. התאהבתי בו. הייתי איתו ביחד הרבה זמן, כמעט איזה 4-5 חודשים. הוא הקסים אותי, הוא נתן לי כל מה שאני רוצה. הוא לא החסיר ממני שום דבר, הוא הבטיח לי הבטחות, מפה עד אין מספר. אבל אני לא רוצה להגיד לך, הרב, שגיליתי בסוף שהוא גבר נשוי. אבל זה כבר היה שהייתי איתו עמוק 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 בתוך הקשר. מה? אני רואה פה אנשים שמרימים לי ככה גבה. מה, זה יכול לקרות? זה יכול לקרות לצערנו הרב. מה אני עושה? אני שנה וחצי הרב הולכת עם גבר נשוי. הסתכלתי עליה בעיניים ואמרתי לה את מה שהרב שלי אומר, ששאלו אותו את השאלה הזאת. תדעי לך, שהבחור הזה, הגבר הנשוי הזה, הוא סוגר לך את כל המזל. אם היה צריך להגיע לך משהו טוב, כל זמן שאת נמצאת איתו, זה סוגר לך את המזל. זה הורס לך את כל החיים. מה, אבל הרע, אין הרב. אבל אנחנו אוהבים, והוא הבטיח לי, והוא עשה בשבילי. מן הסתם אם הוא נשוי, מן הסתם יש לו גם ילדים, נכון? יש לו ילדים, היא אמרה לי. יש לו בן ובת. אני רוצה להגיד לכם משהו. על אדם שמבטיח הבטחות לאישה, בשביל להביא אותה במרכאות. לימול ככה בלב של אישה, ולכל האנשים המתואבים האלה שעושים את זה, בין אם נשואים, בין אם הם רווקים. שהתורה אומרת בגמרא במסכת סוטה, אמר רבי סימון בשום רבי שמעון בר אבא, אמר כל המידות בטלו בעולם מלבד מידה כנגד מידה. מי שרוצה לראות את הקדוש ברוך הוא בעולם בהופעה חיה, תדע לך, זה שהוא עושה איתך מידה כנגד מידה. במה שאתה מדדת לאנשים ועשית להם, אם לא עשית על זה תשובה, יחזירו לך. במה שאתה עשית אי פעם לבת ישראל חס ושלום, חס ושלום, ולא ביקשת ממנה סליחה, הקפדה הזאת תרחף מעליך ובסוף זה ייפרע ממך. ובסוף זה יעשה לך רע. ובסוף זה יעשה לך לא טוב. כמו שאני מדבר על בנות ישראל שעושים להם רע, אני גם אומר בדיוק לצד השני. אם חס ושלום בת ישראל עשתה יום אחד לגבר רע, ולא ביקשה ממנו סליחה על זה, ולא עשתה על זה תשובה, לשם יתברך שהיא ציירה יהודי, כי אומר את זה רבי צדוק הכהן מלובלין, שמשה רבנו ואהרון היו יושבים ובוכים לקדוש ברוך הוא על מה שעם ישראל עושה להם. כתוב, ויער כבוד השם. מה זה ויער כבוד השם? הבכי שלהם הגיע עד כיסא הכבוד. ויפלו על פניהם, שבן אדם נופל על הפנים ובוכה, יהודי שבוכה בגלל שמישהו צייר אותו, הבכי שלו מגיע עד כיסא הכבוד. עד שאומרת הגמרא, אומר רבי מאיר,
קלני מראשי, קלני מזרועי. השכינה לא יכולה להחזיק את זה שיהודי בצער. תקשיבו אותו מה אני אומר לכם. לא לצער אף פעם בת ישראל קדושה. לא לצער אף פעם בן ישראל קודש. בחיים לא. לא מסתדר? מההתחלה תגידו שלא מסתדר. זה לא נראה לך? אל תנצל אותה. זה לא נראה לך? אל תנצלי אותו. כי אומרת הגמרא, מי שמנצל יהודים ינצלו את בניו. זה לא אני אומר את זה. אני רק בא לפה, תקשיבו לי, אני רק בא לפה רק כדי להסביר לכם את מה שהתורה אמרה. לא המצאתי שום דבר מדעתי. גם המעשים שאני בא ואומר לכם אותם, אני מקשר אותם לשיעור על מנת שאנשים ילמדו לא ללכת בדרך הזאת. לא ליפול באותם המקומות שאנשים נפלו מהם ונפלו בהם וחד ושלום עוד יפלו מהם. שאתם ואתם לא תהיו כאלה. זה המטרה שלי בשיעורים. שזה בעצם הדבר הזה שהוא ברומו של עולם אצל הקדוש ברוך הוא. כי שואל דוד המלך, מי האיש הזה שחפץ חיים? מי זה? אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע, שפתיך מדבר מרמה, סור מרע, עשה טוב. קודם כל, תעשה נחת רוח לשם יתברך, שתפסיק מה לעשות? דברים לא טובים. אם אתה רוצה חיים שלווים באמת. נגיד לכם גם למה אני אומר את זה. היום המדיה והאינטרנט זה הכלי מוות הראשון, המוות הראשון של היצר הרע, של השטן. הוא מבלבל אותנו, הוא מבלבל אתכם. אני רוצה רק לתת לכם איזה משהו שאני ראיתי אותו בכמה ימים האחרונים ששלחו לי אותו. אתם יודעים כמה זוגות הצהירו על זה שהם הולכים להתגרש בזמן הקרוב? מלא. מלא. בעקבות הגל הזה, נהיה עוד גל מיד אחריו של מפורסמים, שגם הודיעו שהם מתגרשים, שהם לא מצליחים להחזיק קשר במעמד של הניסויים שלהם. אני לא נכנס לכל אחד, אבל לכל אחד יש את המקרה שלו, וכל מקרה הוא לגופו. אני אומר לכם, מעניותי הרבה של התורה ממה שלמדתי, ברגע שגבר מוצא במקום אחר את מה שהוא לא במצא באשתו, הוא הולך. אותו דבר גם אישה. שהיא לא מוצאת את מה שהיא חיפשה בגבר שלה והיא מצאה את זה במקום אחר, היא תלך. כי מי שבא למערכת ניסויים והוא חושב לא לעבוד, שהוא בא רק לכיף ולהתענג, שהוא חושב שהוא אצל אמא שלו בבית, או שהיא חושבת שהיא אצל אמא שלה בבית, שהיא לא הייתה מחבסת, לא הייתה מבשלת, לא הייתה מנקה, לא, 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 ופתאום שעכשיו זה נהיה כן, כן, כן. מי שחושב שהוא בא להתענג, יש לו טעות. אם גבר, חד ושלום, הוא חושב שהוא בא להתענג בחיים שלו, יש לו טעות. כי לחיות במערכת זוגית זה עבודה, וזה עבודה של שנים. וזה עבודה שצריך לטפח אותה, כמו גינה. ואם אתה חושב ש... הלייקים שלך או העוקבים שלך יכולים למלות לך את החסר במקום איזה אישה בבית, אתה טועה. אותו דבר גם אישה, שאם היא חושבת שהלייקים והעוקבים שלה זה יכול למלות לה את החסר שהבעל שלה לא בבית, היא יודעת למי יכולה לספר את הסיפורים האלה של הלייקים והעוקבים והתגובות. היא יכולה לספר לנו סיפורים עד מחר, כי הקרית שלה בבית רטובה מדמעות שהיא לבד. גם הקרית שלו. תראו לאן זה הולך. אישה נורמלית שרוצה שהגבר שלה יהיה נאמן רק לה, וגבר נורמלי שהוא רוצה שאשתו תהיה נאמנה רק לו, אף פעם אל תחפשו בחוץ. בחיים לא. רק בבית. אמרתי את זה כבר פה באיזה שיעור, אתה זוכר דניאל? גבר שלא שומר על העיניים שלו, לעולם לא יכול לאהוב את אשתו באמת. הוא לא יכול. אין דבר כזה. הוא תמיד יחפש משהו הרבה יותר טוב, וגם הוא יראה אולי משהו יותר יפה ויותר טוב, אבל לא אוהב את אשתו באמת, הוא אף פעם לא יוכל.
איזה גבר שולח את אשתו למאמן כושר אישי או לחדר כושר, שמה שהולך שם זה סדום ועמורה, אחד גדול. איך את רוצה שבעלך ישמור על עצמו שהוא מגיע למקומות האלה? אי אפשר, זה נוגד את הטבע שלו. גם אם הוא צדיק יסוד עולם, אם הוא נמצא במקומות האלה שיש שם זוועות וחוסר צניעות, ייקח קצת זמן, אבל הוא בסוף חד ושלום ייפול. ואם הוא לא ייפול במעשה, הוא ייפול במחשבה. ותשאל כל אישה אם היא רוצה שהגבר שלה יחשוב על מישהי אחרת בזמן שהוא איתה, היא תתאבד והיא תעדיף שזה לא יקרה. כל שכן אם הוא עושה משהו עם מישהי אחרת. אותו דבר גם הפוך. גבר שאשתו חד ושלום לא נאמנה לו, זה המשבר. אותו דבר גם לצד השני. חוסר נאמנות זה הקו האדום האחרון. חוסר נאמנות זה הדבר הכי קשה שיכול אי פעם להיות לבן אדם. בראיון טלוויזיה שלחו לי שבוע שעבר, אני אומר לכם משהו, זה היה בדיוק 60 שניות של ראיון שתצנזרו אותו, אבל זה היה 60 שניות שהתחלחלתי, שהילדים שלנו, הבנות פה, הבנים פה, רואים דבר כזה בפריים טיים. בראיון שאלו אישה אחרי שנים רבות שהיא חיה עם בעלה. איך החזקת מעמד אחרי שנים בנישואים? איך החזקת ככה? היא אמרה לה מראיין בביטחון מלא. אני אומר לכם את זה בביטחון מלא שהיא אמרה לו. נאפתי. ואני לא מתביישת. אני מעודדת לנאוף. כי לחיות עם גבר או אישה הרבה שנים יחד בשומרנות זה קשה. אני אומרת לך שזה קשה. וזה מה שהילדים שלנו רואים. לעודד לבגוד, לעודד לא לחיות בו נאמנות. וזה הכי גרוע שהיא סבתא לנכדים, שכולם ראו אותה אומרת את זה. איזה בושות, מה יגידו הסבתא שלי? וחוץ מזה, זה מה שאת מעבירה לנכדים שלך? לנעוף? אני אומר לכם את זה בכאב גדול. תכניסו את זה בתפילות שלכם בבוקר, בצהריים ובערב. ריבונו של עולם, אבא, תן לי רק אנשים נאמנים שהיו ויהיו לצידי. כי חס ושלום, לחוות בגידה, אפילו שזה נראה לכם, אני לא דיברתי עכשיו על, בוא נגיד שבגידה, זה יש לזה כמה מדרגות. המדרגה הכי גבוהה זה מה שאתם חושבים, אבל לפני זה יש גם בגידה באמון. יש בגידה בין שותפים, יש בגידה בין אחים, יש בגידה בין חברות, יש בגידה בין חברים. שלשבור דבר כזה זה לא פחות כואב מהמדרגה האחרונה. ששמת את כל החיים שלך לבן אדם הזה. וזה הכי קשה לחוות בגידה. ואומר רבי נחמן מברסלב, בליקוטי עניין התורה ח', שאדם צריך להתפלל שהוא ידבק ברף של אמת. מה זה ברף של אמת? שתמיד יגיד לי את האמת. תראו, לפני כמה ימים הייתי בזבד הבת. למה אני בחרתי לכתוב את זה? עכשיו תבינו למה. זבד הבת, שיש בן שנולד, אז יש עושים ברית מילה. ושבת באה לעולם, אז עושים זבד הבת. זבד זה מלשון מתנה. תודה לשם יתברך שהביא לנו בת. צריך לעשות את זה. זה מנהג ישראל, זה מנהג הספרדים. לעשות סעודה, אין דבר כזה בריתה, זה נקרא זבד הבת. עושים סעודת הודיה, לשם יתברך שיש בה דברי תורה שם, ואוכל, וזה נקרא זבד הבת. הייתי בזבד הבת, הזמינו אותי. אחרי שדיברתי שם לדברי תורה, בא אליי איזה מישהו. אמר לי, הרב, תשמע, אני בבעיה בחיים קשה, אני בבלגנים. הרב, אני אספר לך, איך הוא אמר לי? הרב יגזור, הרב יגזור! שיהיה בסדר. אמרתי לו, מה זה הרב יגזור? אתה תגיד בפה שלך שאתה גוזר ככה. אתה גוזר. כאילו אתה נותן גזרה משמיים. הרב יגזור שיהיה בסדר. אמרתי לו, ממתי רב יכול, כאילו הוא גוזר? אז הוא אמר לי,
מה, הייתי אצל איזה רב, אמרתי לו, אל תגיד לי את השם של הרב, אל תגיד לי את השם שלו. אל תגיד לי את השם שלו, שהוא לא לשון הרע. אמר לי, למה, הרב שם גזר וגזר. אמרתי לו, הוא גזר עליך קופון, הוא גזר. מה, למה אתה אומר ככה? אני לא מכיר אותו. כמה כסף הוא לקח לך? אמר לי, איך אתה יודע? אמרתי לו, כמה כסף הוא לקח לך? בוא תגיד לי. אמר לי, נגיד לך את האמת, הרב? כמה אמרת? לא. 7,500 שקל. אלא איזה גזרה? אני מקווה שזה שהוא אמר, הוא ביטל את הגזרה! גוזר קופון. לא, הרב צדיק, אתה יודע מי צדיק? רב צדיק, לא כתוב לו על הדלת, המקובל, האלוקי, הענקי, פועל הישועות, זורע צדקות. לא כתוב את זה! לא כתוב את זה! רב צדיק זה אחד שיושב 10 שעות ולומד תורה עם תפילין, אתה לא מכיר אותו בכלל. הוא ירא שמיים. אתה לא יודע שהוא צדיק בכלל. רב צדיק זה אחד שמסתיר, זה בהסתרה. אתה יודע מי, הוא גוזר, ואם הוא גוזר, למה הוא לקח 7,500? הוא רק אמר משהו. לא, מה, שמה שלו אמר לי שזה מביא ומביא. זה הביא לך בעיטה בראש ובכיס. יתום תום. טיפשון! אני לא שופט אף אחד, אני אומר לכם את זה. חייב להתפלל, להתפלל, אני אומר לכם, מעומק הלב. מי שבא לשיעורי תורה, אז מן הסתם שהוא גם... אל תהיו מאלה שהולכים לרב רק שקרה משהו, שהיה משהו. שרב ילווה אתכם כל החיים, שיהיה. גם בדברים טובים וגם בדברים פחות טובים. אבל לשאול רב בכל מיני דברים זה לא סתם. ריבונו של עולם, תשלח לי רב של אמת. שהוא יגיד לי את האמת, שאף פעם הוא לא יסלף אותי, שהוא לא ירצה את הכסף שלי ואת הכיס שלי, שהוא ירצה אותי. אומר רבי נחמן, אתה יודע איך אתה יודע מי זה הרב הזה? אם ראית שיש לו רחמים. אם כואב לו, שכואב לך. אם שכואב לך, הוא מדבר איתך. הוא מנסה לעזור לך. הוא איתך ביחד בצרה. הוא מדבר איתך. אכפת לו ממך. הוא איתך. הוא שמה. הוא עוזר לך. הוא שומע אותך. הוא מרחם עליך. אומר רבי נחמן, מנהיג של אמת, חייב שיהיה לו מידת הרחמים. ומי היה כזה? הוא אומר, משה רבנו. הוא ריחם על עם ישראל באמת. הוא ממש ריחם עליהם. וזה מה שכל אחד מאיתנו צריך לדעת. בשיעור הזה שדיברתי אותו פה היום. ואני אומר לכם ממש לסיום. אחרי שדיברנו על חברים, על חברות, על זוגות שהם נשואים כמובן, על הרבנים שחייב שיהיה רב של אמת. לסיום אני אגיד לכם, שלצערי אני אומר את זה מבלי לשפוט אף אחד, חלילה, אני לא שופט אף אחד, לגדל ילדים בדור הזה זה ניסיון מאוד קשה. בדור הזה ובכלל, מלא תלאות, ילדים קטנים זה בעיות קטנות, אבל כשהם גודלים זה נהיה גם בעיות גדולות. וכבר אמרו לנו חכמנו בגמרא, אם נוח לו לאדם שנברא בעולם הזה או לא, אומרים את זה, בית שמאי ובית הלל, זה מחלוקת. אם טוב לי שבאתי לעולם או לא טוב שבאתי לעולם. אז מה נפסק, שטוב או לא? שלא טוב. כי העולם הזה מלא בתלאות, העולם הזה מלא בקושיים. אבל אם באת כבר, תתמודד. תעשה תשובה, אומרים חז'ל. תמשמש במעשיך. תעשה את מה שצריך. אבל למה אני אומר לכם את זה? תראו, אני אגיד משהו עכשיו שלא הוציאו אותו מהקשרו. רוב ההורים הם הורים טובים. רוב ההורים הם כאלה. אבל אל תתפלא אם אחרי שנים הבן שלך חלילה ינטוש אותך. או יהיה מוכזב ממך ולא ירצה לראות אותך. זה מסר לאותם הורים שחד ושלום לא פעם בגדו באמון של הילדים שלהם. ויחזבו אותם שהיו צריכים אותם. ולא היו שם בשבילם שהיו צריכים אותם. ושוב אני אומר, רוב ההורים הם הורים טובים. שלא תבינו אותי לא נכון. אבל הילד שלך מחכה לנקודת אור ממך.
כי הורה זה נקודת אור בשביל הילד. כולם יחזבו אותו, החברים, המורה בבית ספר צעקה עליו, המנהלת הענישה אותו. אותו דבר גם זה בצבא. אתה בא הביתה, אתה רוצה נחמה ממי? מאבא ואמא. ואם אין להם את זה לאותם הילדים האלה, אל תתפלו לאותם ההורים האלה שאחרי שנים, הילדים האלה לא רוצים לדבר איתם, שלא היית עם הילד שלך במצבים הקשים שהוא היה צריך אותך, או עם הילדה שלך באותם הימים שהיו צריכים אותך. ותדע לך, אומר רבי נחן מברסלב, דע לך, כי לאחר לב נשבר שבן אדם חווה אותו, באה שמחה. וזה הסימן שתבוא לך שמחה. אם היה לך לב נשבר קודם, ואחרי זה מגיע לך גם השמחה הגדולה. תדעו לכם שמהמקומות האלה, מהשיעורים שלי ובכלל, אני רוצה שאנשים ימצאו מפה עם חומר למחשבה הביתה. איך אני מתנהג כמו שצריך מהיום? מה אני עושה הרבה יותר טוב? איך אני מתנהג הרבה יותר טוב ובנאמנות לאשתי? אותו דבר גם לבעלי, לחברים שלי, לחברות שלי. שאני אמרתי לכם שאני הבאתי את השיעור הזה מהחיים שלי, זה ככה אני גדלתי. האנשים שהכי שנו אותם יותר מהכל, אל תהיה מלשין. יהיה מלשין. אל תהיה מלשין. נכון? זה אותם האנשים האלה. למה? כי מי שמלשין זה בן אדם שלא יודע לתת אמון. תהיו אנשים שנותנים אמון אחד בשנייה או בשני. ואני אומר לכם את זה, יהיה לכם חיים הרבה יותר טובים מזה. וחיים הרבה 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 יותר מאושרים ושמחים שאתם תהיו נאמנים אחד לשני ולשנייה. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי. אני מודה לכם על זה מאוד. שתהיה לכם תמיד רק בשורות טובות, רגע רק שנייה אחת, איזה משהו אחד אחרון. השיעור הזה הוא מוקדש להצלחה ושמירה של כל חיילי צה"ל וכוחות הביטחון, להחזרת כל החטופים, ולרפואה שלמה של כל חולי עמו ישראל, ולרפואה שלמה של אנה אביה, בתינה מרים, השם ישוריה ויחייה, ולילול נשמת ישורון בן שרה, זיכרון לברכה, ורואים בן אילן, זיכרון לברכה, וכל הצילום והעריכה שיש פה היום, זה לעילוי נשמתם של יוסף בן שרה, זיכרון לברכה, וחביבה בת פנינה, זיכרון לברכה, שנתרם כמובן בעילום שם, ומי שתרם את זה, השם נדבך, ישלח לו ברכה, הצלחה, בכל מכל כל, וזיבו אגון בעזרת השם, ושתמיד הוא יבשר אותנו בבשורות טובות, ובישועות ובנחמות, על זה שהוא תומך בעולם התורה, והשם יתברך ייתן לו כלבבו הטוב, וכל הצעתו ימלא בעזרת השם, במהרה בימינו, אמן ואמן, וגם השיעור תורה הזה יהיה לעילו נשמת, חנה בציביה, ציפי בת מזל, לרפואה שלמה, לרפואה שלמה, ולהבדיל, לשלמה בן שמחה, וישראל בן ריקה לעילו נשמתם, ו... עומיון בת טובה ושמחה בת נעימה מרסדס בת אסתר רוח השם תניחם בגן עדן אלה כל מצרים שרוי מים קלח וסליחות וכן ירצון ונאמר אמן. מי שירצה להזמין שיעור תורה כמו שהמשפחה פה הזמינה אפשר לעשות את זה בטלפון שניתן אותו מיד 052-977-1033 איך היה שיעור בסדר? שאין דבח, יברך אתכם בכל הברכות שבתורה, תהיה לכם כלבכם הטוב וכל הצלחים מלא בעזרת השם, ושניפגש תמיד לשמחות טובות, ישועות ונחמות בעגלה בזמן קריב ונאמר, רבי חנן בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. יתגדל ויתקדש ומרבה. אמן.